טוב, אני נמצא פה עם משה הלל, הצנחן המזמר, שלום משה. ועם אלי קניאל. אהלן אלי. ידידי ואהובי. אז אלי קניאל למעשה לכין את אחת הקלאסיקות היפות בזמר העברי, יש עיר. ולמעשה משה הלל, מעטים יודעים, אבל הוא המבצע הראשון של השיר. אז איך בכלל השיר הגיע לך, משה? אחרי ששת הימים, היו המון דיסקוטקים באזור המסגר, ברמלה, בכל המקומות האלה, והייתי מופיע בגיטרה, בשאר שירים. בדרך כלל שירים בכל מיני שפות, וגם בעברית. ויום אחד בחצות וחצי, ברחוב המסגר, הגיע אליי האיש היקר הזה, אלי קניאל, שלא הכרתי אותו לפני כן, ויהודה אופן, והוא אומר לי... יהודה אופן כתב את המילים. את המילים. יהודה אופן כתב את המילים, אלי קניאל הזה, הוא אומר לי, יש לי קסטה פה של שיר חדש, ואנחנו החלטנו שאתה תבצע אותו ראשון, הוא מוקדש לך. ואיזה שיר, מה, אומר על ירושלים, השיר נקרא יש עיר. ואני שמעתי את השיר ונדלקתי עליו, וכמובן בתקופה הייתי רץ הרבה ולא מקליט הרבה, ובכל המועדוני לילה, בתיבות נוח, ואיפה שאתה לא רוצה, השיר הזה תמיד היה בפנים. וב-68 הזיקו אותי מצפת לאזולאי מיפו להקליט כמה דברים, היה חסר לנו שיר אחד, ואני לא הייתי נחשב לגיטריסט מי יודע מה. פורא את אקורדים. ואז ביצעתי את השיר הזה גם כן, כי היה חסר לנו שיר אחד, והוא נכנס לתקליט, וזה למעשה הייתה הקלטה הראשונה. של יש עיר. של יש עיר, אבל לא הקלטה רצינית ומכובדת, ומצבים מוזיקליים יפים וכל הדברים האלה. אילתור, מה זה? אילתור, כן. ב-2005, פעם ראשונה, הקלטתי את השיר הזה מסודר, עם עיבוד נהדר של רובי בן שמעון ועם לגנים הכי טובים, חבל על הזמן. וזהו. עכשיו אני מבקש מכם בספוטליות, תבצעו לי את השיר הזה, יש עיר, ביצוע היסטורי, משה הלל בליווי אלי קניאל. יאללה. יש עיר שבלב העולם, ויש אבנים שיודעות לדבר. יש הר מקודש לכולם, ולנו קדוש ביותר ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך הר הבית. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך ירושלים. יש עיר בהרי יהודה, ויש מדרגות שעולות לשחקים. יש הר שטומן אגדה, ויש אגדה בת ראשים. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך הר הבית. ים המלח, ים שמיים, עיר של מלך ירושלים. יש עיר של חומה ושלום, יש כותל דומע אחד ששרד, יש הר מוריד אבשלום, חובק את העיר האחת. ים המעולה, ים שמיים, עיר של
המלך הר הבית ים המלך